לסיום, רצינו לשאול לשלומך, לפני חודש פרסמת שבילית. פחות, לא? אפשר לקרוא לזה בילוי בבית החולים. חגג 50. כן, חגגתי 50, כן, דרך קצת מוזרה. להיכנס לפרטים, אבל רק לשאול לשלומך. היה לי חודש מאתגר, לא פשוט, אבל אני יוצא מזה, ולקראת פתיחת מושב החורף אני אהיה בסיכוכים. חבר הכנסת ולדימיר בליאק, בריאות, תודה רבה, להתראות. תודה רבה.